כן, אני ממשיכה. אז כוס סוכר, לי יש את הכוס הזאת שמלווה אותי כל הזמן, לכל אחד יש את הכוס המידה שלו, סוכר. לערבב את הסוכר עם הקמח. את המלח אני אשים בסוף, ככה הבנתי שזה עדיף, למרות שתמיד אני עשיתי ביחד, אבל בסדר. אותה כמות של שמן, כן? 2 כוסות מים פושרים, אבל בהתחלה לא צריך לשים את הכל, כדי שצריך לחוש איזה נוזלים, איזה כמות נוזלים חסר לנו. עכשיו אני שמה בשלב הזה את השמרים. מתחילה לאבד את כל הדברים האלה, כל המוצר טוב. סליחה, תעצור רגע. אי אפשר. אז לא משנה. טוב, עכשיו אני פשוט עשיתי טעות הפעם. מה הטעות? הטעות שעשיתי פשוט ההפך, וזה מאוד מתאים לי לעשות ההפך בה. טוב, רק שמתי קצת ערק עכשיו, אני אוסיף עכשיו מים, כי אתה רואה חסר פה מים, אי אפשר לאבד את זה, אז עכשיו פשוט צריך ליצור בצק. ואז פה זה מאוד חשוב לחוש אם אתה צריך יותר מים, פחות מים. זה קצת בעיה, אבל אני אסתדר. עכשיו צריך לעבוד עם הידיים. ואז עד שיש לנו, עד שאנחנו נקבל בצק גמיש. טוב, שמתי יותר מדי מים. צביקה, אתה צריך לעזור לי. אני צריכה קמח. קצת קמח. בגלל זה אסור לשים את כל הקמח בבת אחת. פה למטה יש כזה. יש קופסה עגולה, כן? תוציא את הקופסה. תן לי קצת קמח. תשפוך לי כל הידיים. לא, כן, כן. בינתיים תעצור. עכשיו זה שלב מאוד מאוד חשוב, כי צריך לאבד את הקמח, את הבצק, שיהיה בו אוויר, מלוש טוב טוב טוב. לא זהו, אני חושבת בינתיים אתה יכול לעצור, מפני שעכשיו אני צריכה ללוש את זה הרבה. עכשיו אני לשה וצריך להניח את זה בערך שעה מכוסה עם מגבת ועוד משהו שיהיה חם, ולתת לזה לתפוח. אני חושבת שעשיתי בינתיים אולי כן אחר כך נצטרך בשביל השולחן. אתה יכול לחבות אחר כך כשנמצא אותם. איך ההרגשה להכין לחם עם אופה לחם מקצועי כמוני? וואה, מצוין. עם צלם. עם צלם. אני האופה. אתה הצלם ואני האופה. האופה, אפשר לחשוב. אתה יודע למה אני לא אוהבת לאפות? אני כל כך לא אוהבת שזה נדבק לידיים.
מה נדבק? הבצק? כן, אבל אין מה לעשות, אני כבר עבדתי על עצמי כדי לעשות את זה, כי בשנים האחרונות אני מכינה כל שבוע לחם. הנכדות שלי והחתן שלי כולם אוהבים, הילדים שלי פחות. הילדים שלי אף פעם לא אוהבו את האוכל שלי. למה לא? אז למה הם כל הזמן מדברים על האוכל שלך? הם לא מדברים על האוכל שלי, הם לא נעים להם. לא נעים להם להעליב את האמא שלהם. אני לא חושב שזה ככה, אבל... טוב, אני אמרתי שמזל שיש אשכנזים, שהם אוהבים את האוכל שלי. אחרת אף אחד לא היה אומר לי כלום. תודה רבה, צביקה. עכשיו תסגור את הערת לפעם הבאה. תעשי ביי ביי למצלמה. טוב,